ראש רם, חבר הכנסת מנסור עבאס, מי שגם עומד בראש הוועדה המיוחדת למיגור הפשיעה בחברה הערבית. ערב טוב, תודה שבאת לאולפנינו. בתחילת נובמבר, אתה ודאי זוכר, הגיע ראש הממשלה נתניהו לוועדה בראשותך, גם השר לביטחון פנים מוכנה התלווה אליו, והם דיברו יפה, אתה דיברת יפה, וראש הממשלה הבטיח אז, אי אפשר היה לראות את זה אחרת, שבתוך שבועיים הוא מביא תוכנית החומש למיגור הפשיעה במגזר הערבי לאישור הממשלה. מאז עברו שבעה שבועות, עשית טעות כשהאמנת לו? את יודעת, העניין הוא לא רק שבועות, העניין של שנים. אנחנו נמצאים כמה שנים בעלייה תלולה, בכל הפרמטרים שמייצגים את תופעת הפשיעה והאלימות בחברה הערבית, היום שברנו שיא חדש, ולא מצליחים לצאת מהשגרה. לא קיבלת את המילה של ראש הממשלה לפני שבעה שבועות. ראש הממשלה הבטיח. היום היו לנו דיונים במשרד ראש הממשלה בנושא הזה של מיגור הפשיעה והאלימות. יש תוכנית טובה. למה היא לא הובאה אחרי שבועיים? מכינים תקציב. אני מקווה, אני אומר את זה ולא מתחייב, אבל אני מקווה שהתוכנית הזאת תאושר בשבוע הבא. בעזרת השם, טובה לשולחן הממשלה, אבל מה שחשוב... מישהו הבטיח לך שהיא תאושר בשבוע? מה שחשוב, ככה שמעתי, מה שחשוב, שכולם צריכים לצאת מהשגרה, הממשלה, המשטרה, רשויות האכיפה, וגם החברה הערבית עצמה. אם לא נצא מהשגרה ונתייחס, את יודעת, יש 320 סכסוכים אוגדתיים, חמים, בחברה הערבית. זה לא רק הסכסוך הזה עקוב מדם בין משפחת אבו סעלוק וזברקה, שכבר גבה 10 קורבנות. יש עוד 320 סכסוכים, צריך לפרק אותם. צריך להשליט סדר ביישובים הערבים בחברה הערבית. אמרת אז בוועדה, בתחילת נובמבר, משפט שהרתיח גם את חבריך ברשימה המשותפת, אמרת, אין סיבה לביקורת כל כך חריפה על המשטרה, אלמלא המשטרה היו הרבה יותר הדברים נרצחים. הדברים לא מדויקים. אמרתי דברים מאוד מדויקים. אמרתי, יש מקום לבקר את הממשלה ואת המשטרה, אבל אם הם מצליחים לעשות משהו טוב, צריך להגיד גם מילה טובה. אז הם עשו משהו טוב ולכן, או שסתם בטחת? ולכן, בהם. מה שאני אומר, במבחן התוצאה, כולנו נכשלנו. המשטרה נכשלה. המדינה נכשלה בהתמודדות עם התופעה הזאת. ולכן אני אומר, התוכנית הזאת היא פיקוח נפש, כולם צריכים לשים מחלוקות פוליטיות בצד, ואפילו שאנחנו נמצאים בתקופת הבחירות, הממשלה צריכה להתכנס, לאשר את התוכנית, לתקצב אותה, ושנצא לדרך ונחזיר תקווה לאנשים. אז אם אני יכולה לחטוא בלפרשן אותך כרגע ברעיון הזה ממש, אתה נמנע מלבקר את ראש הממשלה שהפר את הבטחתו, כי אתה מאמין שאם תבקר אותו עכשיו, שנייה, התוכנית הזאת גם לא תובא בעוד שבוע לאישור הממשלה? עכשיו תשמעי ביקורת מאוד קשה על ראש הממשלה. הביקורת הכי קשה על ראש הממשלה ועל הממשלה, שבמשך שנים התופעה הזאת לא טופלה, אנחנו לא מצליחים לבלום את הפשיעה והאלימות. מי אחראי לזה? הרי אנחנו מדברים על ארגוני פשע, על אנשים חמושים. מי אחראי לזה? חמושים. אגב, המשטרה אחראית לזה? רק הממשלה אחראית לזה? רק מדינה יכולה להתמודד עם האתגר הזה. אנחנו, מחר אני אהיה בלוד, אבל מה אני יכול לעשות? אני יכול לפייס בין אנשים שיש ביניהם 10 קורבנות? אני יכול להגיד מילה טובה. אבל מהבחינה הזאת חייבים להיות הוגנים ולהגיד שגם לו תוכנית החומש הזאת גם הייתה מאושרת וגם הייתה כבר יוצאת לדרך והכל היה קורה, היא לא הייתה פותרת דברים כמו זה שבעצם משפחות הפשע נכנסו והשתלטו על כל מרחב במגזר הערבי. הם השתלטו גם על השלטון המקומי, או על חלק מהשלטון המקומי בחברה הערבית. אבל לפחות ברגע שיש אישור לתוכנית, אז יש אמרה פוליטית מדינית שאנחנו כן רוצים לטפל בתופעה הזאת, ומתחילים תראה, יש את תוכנית, 922, תוכנית נהדרת, עתירת תקציבים, הוארכה בשנה, אבל לא יודעים מה לעשות איתה. העובדה שהתקציבים חוזרים למדינה, ראשי הרשויות במגזר הערבי לא יודעים להשתמש בהם. 4.7 מיליארד שקל. אנחנו מקווים לנצל את זה, אבל בנושא של פשיעה ואלימות והחזרת ביטחון אישי, הייתה החלטה, 1.402 מיליארד ו-200 מיליון שקל. הקיצוץ האחרון היה 470 מיליון שקל בתוכנית הזאת, ולכן לא עשו כמעט דבר ולא בלמו את תופעת הפשיעה והאלימות. זה הרגע שכולם צריכים. זה נכון שיש דוגמאות, נהריה למשל ונתניה למשל, כשמדינת ישראל מחליטה שהיא רוצה לשים את היד על משפחות הפשע, זה קורה. האם אתה תסכים גם להכנסה נגיד של אמצעי מעקב של שבק ליישובים הערביים כדי שזה יקרה? אנחנו דיברנו על זה ודנו בזה. למשטרה יש את היכולת, ואם חסר להם משהו, אמרנו לכם, אם המשטרה חסר לה משהו, הכתובת היא הממשלה. תפנה לממשלה, תבקש אמצעים נוספים, והיא תקבל.
האם תסכימו שגם אמצעים של שבק ייכנסו ליישובים כדי למגר את התופעה? למה שיכנסו אמצעים של שבק? יש אמצעים של משטרה. מה, אי אפשר לעשות את, להעביר את האמצעים אחרות. של השבק למשטרה? ברגע שמי שאמון על הביטחון האישי של האזרחים בנושאים לא ביטחוניים, אז זה המשטרה. צריך לתת למשטרה את הכלים. ולכן אני אומר, הביקורת האמיתית היא על הממשלה ולא על המשטרה. כמובן שיש לבקר את המשטרה. אבל מי שקובע את המדיניות, מי שנותן את המשאבים, מי שמנחה, מי שעוקב, מי שמפטר, אם צריך לפטר מישהו, זאת הממשלה. אתה יודע, בטח רבים מחבריך ברשימה המשותפת אולי לא מרוצים שהתוכנית לא אושרה, אבל אפשר להניח שהם קצת מרוצים שהם יכולים להגיד, אמרנו לך לא לסמוך על בנימין נתניהו. תהיה רשימה משותפת בבחירות האלה? אתה תרוץ איתם? תראה, חס וחלילה לערבב בין פוליטיקה לנושאים של חיים ומוות. הנושא הזה פיקוח נפש. אני מקווה... אתה הראשון שהבנת שזה גם מושפע מפוליטיקה, ולכן התגמשת כפי שהתגמשת לו. אבל בכל זאת אני מאמין שמישהו יתעשת ויקח אחריות, כי בסופו של דבר הוא אחראי על חיי האנשים. אבל הרשימה המשותפת, העניין הפוליטי המגזרי שלכם, זה עדיין יקרה בבחירות האלה? תרוצו יחד? אנחנו כרעם נשתדל לשמור על הרשימה המשותפת, אבל אנחנו רוצים שהרשימה המשותפת תעשה חושבים, חשב מסלול חדש שנוכל לשים את עצמנו בעמדה שנוכל להשפיע ולא להיות אופוזיציה של האופוזיציה. הרי כבר ניסינו פעם אחת, המלצנו והפנו לנו עורף. אנחנו צריכים לגשת ולנסות להיכנס אל תוך המשחק הפוליטי ולקבל עמדות בהם נוכל להשפיע לטובת החברה שלנו. שאלה ממש קטנה, אתה שוחחת בימים האחרונים עם גדעון סער? לא. ובנימין נתניהו? לא. אוקיי. אז אין ביניכם... באמצעות מתווכים? לא, אני אומר לכם, המגעים שיש לי ברמה רשמית כחבר כנסת מול השרים או מול הפקידות הבחירה במשרד ראש הממשלה במשרדים אחרים, אנחנו כל יום מנסים לקדם את הנושאים, לפתור בעיות בדרך לאישור התוכנית. לכן הקשר הזה הוא לא קשר פוליטי. אין דיל פוליטי, יש... נושאים שחשובים לחברה בכלל ולחברה העברית בפרט. נשאר עם זה שאתה מאמין שאותה תוכנית למיגור האלימות במגזר הערבי תובא לאישור הממשלה בשבוע הבא, באיחור של כחמישה שבועות, אבל מי סופר, חבר הכנסת מנסור עבאס, יושב ראש רע"מ, תודה רבה לך. תודה לך.